שבוע טוב ומבורך לנו ולכל עם ישראל, חודש טוב לנו ולכל עם ישראל, חנוכה שמח. אנחנו נמצאים ימים ספורים לקראת סוף חנוכה, אבל חבל שנאבד את הימים האחרונים של חנוכה ולא ננצל אותם כמו שצריך. שזה אומר שאדם צריך בחנוכה להתחזק יותר באמונה, להתחזק יותר בעבודת השם. כל מה שקרה בחנוכה, כל מה שקרה, לא הניסים, כל האסון שקרה בחנוכה, בתקופת בית שני, בגלל שהיו מתרשלים בעבודה, התרשלו בעבודה. והתפקיד שלנו זה לעשות את ההפוך מלהתרשל, אלא אדרבה, להתחזק בעבודת השם. ויש כל כך הרבה סייעתא דשמיא בימים האלה. אם אדם רק רואה, אדם מנצל את הימים האלה, הוא יכול להתחזק ולהתעלות. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ירד וירד השם בענן, ירד לעם ישראל לתת את התורה. אבל הקדוש ברוך הוא לא ירד פחות מ10 טפחים. הגובה של הקדוש ברוך הוא שהוא יורד עד 10 טפחים. פחות מ10 טפחים זה כבר קרקע, זה ארציות. הקדוש ברוך הוא לא נמצא פה. הקדוש ברוך הוא נמצא למעלה מ10 טפחים. סוכה צריכה להיות 10 טפחים. למה? השראת השכינה. הקדוש ברוך הוא נמצא. סוכה, שם הקדוש ברוך הוא נמצא. פחות מ10 הקדוש ברוך הוא לא נמצא. יש פעם אחת בשנה שהקדוש ברוך הוא כביכול יורד גם פחות מ10. מתי? בחנוכה. אומר מרן, וכך נפסק, כך גם כותב הבן איש חי, מצוות נר חנוכה להדליקה פחות מ10 טפחים. ומי שמדליק יותר מ10 טפחים, אמר בן איש חי, זה בדיעבד יצא. עד 20 אמר. עד 20 אמר. אבל כתחילה צריך לדליק את זה פחות מ10 טפחים. כתבו המקובלים קצת יותר מ7 טפחים. כך כתבו המקובלים, כך מביא רבי יוסף חיים ובן איש חי. מה זה בא לרמז? זה בא לרמז לנו שהקדוש ברוך הוא בחג החנוכה יורד למטה, פחות מ10. השפת אמת אומר, כולנו מכירים את הסיפור עם רבי חנינא בן דוסא, שהבת שלו בטעות, יום שישי אחד, במקום לשים שמן בנרות שבת, היא שמה שם חומץ. וכשנכנס שבת, היא תפסה את הטעות והייתה עצובה. אמר לה רבי חנינא, מה קרה? אז היא סיפרה לו, אבא, במקום לשים שמן, שמתי חומץ. אז ידוע מה ענה לרבי חנינא בן דוסא, אמר לה את המשפט, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. ככה אמר לה רבי חנינא בן דוסא. אז פשוט, הכוונה אמר לה, שמן דולק. למה שמן דולק? מי החליט ששמן זה חומר בעירה? מי החליט? מי קבע את זה? הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, קבע ששמן זה חומר דליק. אז אותו בורא עולם שקבע ששמן הוא הדולק, אז בסיפור שלנו אומר לו רבי חנינא, השבת הזו יקבע הקדוש ברוך הוא שהחומץ ידלק, לא השמן, החומץ ידלק. והגמרא מספרת שבאותה שבת החומץ הספיק להם עד מוצאי שבת ועשו על זה גם הבדלה. פלא פלאים. רבי חנינא בן דוסא. חי אמונה, חי את הקדוש ברוך הוא. בכל דבר ראה את הקדוש ברוך הוא. הוא רואה אור דולק, בורא עולם. הוא רואה שמן דולק, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. כי הוא אמר ויהי, השמן דולק לא בגלל שזה חומר בעירה, השמן דולק כי הקדוש ברוך הוא מחיה אותו, נותן לו חיות, אומר לו אתה תדלק. אז גם חומץ יכול לדלוק. אבל בעלי המוסר אומרים על דרך רמז. מה זה מי שאמר לשמן ואומר השפת אמת? מה זה מי שאמר לשמן והדלק? יאמר לחומץ. יש אדם שהוא בבחינת שמן. הוא שמן.
עם ישראל נמשלו לשמן. הם תמיד צפים, שים את השמן על המים, הם צפים, הם תמיד למעלה. אבל יש אנשים שהם בבחינת חומץ, הם לא בבחינת שמן. אז אומר השפת אמת, מי שאמר לשמן והדלק, אז יאמר לחומץ בחג החנוכה, יאמר לחומץ והדלק. גם החומץ, גם שהוא מבחינת חומץ, הוא גם ידלק. מה פירוש ידלק? יהיה לו התעוררות, יהיה לו קרבה לקדוש ברוך הוא. כך אומר השפת אמת. האמת היא שידוע השאלה שכולם שואלים, אנחנו בעל הניסים משבחים את הקדוש ברוך הוא. מה משבחים את הקדוש ברוך הוא? על הניסים, על הנפלאות שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, במתתיה בן אוחנן, כשעמדה מלכות לבן הרשעה, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים ורשעים ביד צדיקים וטמאים ביד טהורים וזדים ביד עוסקי תורתך. אז ידוע כבר השאלה, מי שלמה רבים ביד מעטים? אנחנו מבינים, מה הנס? מסרת מעטים ננחמו עם רבים, אין לך נס גדול מזה. גיבורים ביד חלשים, גם זה נס. חלש, אדם שהוא חלש והוא ניצח את הגיבור, אין לך נס גדול מזה. אז אנחנו מספרים פה את הנס, את הניסים והנפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא לחשמונאים, גיבורים ביד חלשים. אבל כשנמשיך ונראה רשעים ביד צדיקים, טמאים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך. מי אמר שהרשע חייב לנצח? מי אמר שהטמא צריך לנצח? מי אמר שהזדים, זדים זה רשעים, גם רשעים, זדים מליצוני חינם, מי אמר שהזדים צריכים לנצח? אתה אומר, תראה איזה נס היה פה. מה הנס? הטהורים ניצחו את הטמאים, הצדיקים ניצחו את הרשעים. זה נס? זה נס? מה קשור נס? וכי תמיד הרשע צריך לנצח? וכי תמיד הטמא צריך לנצח? מה הנס שנעשה פה? אז נאמרו על זה הרבה הרבה תשובות. אומר רב לוי יצחק מברדיצ'ו בספרו קדושת לוי, אומר ככה, צריך להסביר את הברכה הזו, את ההודעה הזו בצורה אחרת. הנס היה באמת גיבורים ביד חלשים, זה הנס. רבים ביד מעטים, זה הנס. זה שלב ראשון, זו הודעה אחת, שברוך השם המעטים, החלשים ניצחו. זו הודעה אחת שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. אומר רב לוי יצחק מברדיצ'ו, שבא, אתה יודע מה היה גם באותם ימים אחרי שהם ניצחו? אתה יודע מה היה באותם ימים? איזו הערה גדולה ירדה לעם ישראל. איזה שפע של קדושה, של קרבה לקדוש ברוך הוא היה בימים האלה. מה היה? שגם הרשעים נהפכו לצדיקים, גם הטמאים נהפכו לטהורים, גם הזדים נהפכו לעוסקי תורתך. זה הפירוש הוא אומר. אז אנחנו באים ואומרים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, וגם בעצם זה בא לעודד אותנו. תראה באיזה ימים אנחנו נמצאים. זה ימים שהקדוש ברוך הוא נמצא פה למטה, שגם הרשע הגמור יכול להפך לצדיק, גם הטמא יכול להפך לטהור, וגם הזד יכול להפך לעוסקי תורתך. אבל צריך להתפלל על זה ולבקש מהקדוש ברוך הוא. זה ימים מסוגלים, ימים שיש בין כוח להפוך את הבן אדם מהקצה לקצה. יש כוח. אבל כשאדם באמת יודע ומעריך את הימים האלה, והוא מתפלל והוא מבקש, אז באמת הוא יראה ישועות. הוא באמת יראה איזה קרבה הוא יכול לקבל ולהתקרב לקדוש ברוך הוא.
ולך עשית